ברוכים הבאים לשיעור היום על פרשת יתרו. השאלה היום זה למה התורה ניתנה על הר ולא בשפלה. העניין הוא ככה, הר מראה על רוממות, על גובה, וצריכים להראות לכל העולם שאנחנו שמחים ביהדותנו. אז פעם הבאה שאתה לא כל כך שמח ביהדותך, צריך לזכר שהתורה ניתנה בהר ולא בשפלה. שיהיה לכם יום טוב.